שלום חברים, היום אני אעשה לכם הדרכה איך לקשור קשר FG. קשר FG זה קשר שמחבר בין שוק לידר לחוט בד או כל חוט ניילון לחוט בד. קשר מעולה, מניסיון של הרבה מאוד שנים, מחזיק מעמד עם כל דג, עובר יפה בטבעת אם עושים אותו נכון, מחזיק סלעים אפילו, מאוד מאוד חזק, קשה לפתוח אותו ולא צריך שום קשר אחר. אם תתאמנו בבית קצת על הקשר, אז תוכלו לעשות אותו מהר גם על החוף, גם בסירה, ותוכלו להבטיח לעצמכם שלא יהיה לכם קריאות בגלל הקשר. אז מיד נתחיל עם ההסבר. ככה הקשר נראה, מאוד דק, צמוד לחוט בד ולשוק לידר. עובר מעולה בטבעות, מאוד מאוד חזק. מיד נתחיל בהדרכה. אז מיד מתחילים. לוקחים בעצם את השוק לידר מצד שמאל ומחזיקים אותו ככה עם האצבעות. משאירים קצת רווח בחוט של השוק לידר, ולוקחים את החוט בד. משתמש בחוט בד עבה היום בשביל שתוכלו לראות אותו, צבע כחול. משחררים קצת, מה שחשוב לדאוג זה שמשני הצדדים יהיה מתח, שתוכלו לקשור את זה די בקלות. אני לוקח את החוט בד בצד ימין, משאיר שטח של נגיד 20-30 סנטימטר או משהו כזה, 15 סנטימטר, משהו בסגנון הזה, ומתחיל את הקשירה. לוקח את השוק לידר, מחזיק אותו ככה ממול, לוקח את החוט בד, מחזיק ככה, מצמיד אותם, ועם שתי אצבעות מחזיק את החוט. עכשיו מתחילים לגלגל 15 פעמים או 20 פעמים. אני עושה בזמן האחרון 20 פעמים, בעבר הייתי עושה 15, אני לא חושב שיש חשיבות. מאוד מאוד צמוד לכיוון אחד. 5, 6, 7, 8, 9, 10. שימו לב שאני נעזר בשלושת האצבעות האלה בשביל למתוח אותו ושיהיה לי יותר קל. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אני השתמשתי פה בחוט עבה, אז לקח לי הרבה מקום, אבל בואו, אני מקווה שישאר לי מספיק חוט בשביל הקשירה. עכשיו מתחילים לחזור חזרה על העיגולים. 1, וגם באופן צמוד ומתוח. 2, קצת באלכסון. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. מחזיקים ככה, אז זה אמור לראות ככה. אם החוט דק יותר, זה נראה יותר דק. בדיוק ככה מתוח. עכשיו מחליפים את ההחזקה. מחזיקים עם שתי אצבעות של יד שמאל את הקשר. לוקחים את החוט הזה, שזה בעצם החוט בד שגלגלנו אותו, מצמידים אותו לשוק לידר בצורה כזאתי, בצורה מקבילה. אוקיי? יש לנו ככה חוט בד ואת השוק לידר החלק שנשאר. מצמידים ככה ומחזיקים. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות 15 קשירות עם החוט שנותר. אחד מלמעלה, בעצם לוקחים אותו ומכניסים על השוק לידר ועל החוט בד מלמעלה. ומכניסים חזרה בלולאה. את הקשר הראשון אנחנו עושים מלמעלה, נראה ככה, ומותחים חזק. אני משתמש גם עם הפה בשביל למתוח איזה חזק. אז אחרי שקשרנו את הנעילה הראשונה, אנחנו ממשיכים להחזיק את השוק לידר ואת החוט בד.
ולוקחים. עכשיו, מקודם שמנו את הקשר הראשון מלמעלה. עכשיו אנחנו בשני מביאים אותו מלמטה. פעם מלמעלה, פעם מלמטה. נעזרים תמיד עם האצבע הזאת. אני מחזיק אותו ככה, עושה את הלולאה, ככה, מכניס ועוטף בעצם גם את השוק לידר וגם את החוט בד השני, והופ, נותן משיכה. רואים זה כאן. מצמידים את הקשר לקשר השני ומותחים. ככה אנחנו צריכים לעשות 15 פעם, פעם ראשונה מלמעלה ופעם שנייה מלמטה. עכשיו אני בעצם את השלישי צריך לעשות מלמעלה. המשך ומותח. אני בשביל לא להתבלבל עם הלמעלה ולמטה עשיתי לעצמי חוק שבעצם כל אי זוגי הוא בעצם מלמעלה. אז הראשון הוא מלמעלה, אחרי זה השני מלמטה, השלישי מלמעלה וכן הלאה. אז אני עכשיו בשלישי, אני אמשיך לעשות רגע. 4. שימו לב לעבודת ידיים שאני משתמש בה, בשביל לעשות את זה יותר מהיר. 5. מדי פעם נותן מתיחה, מחזיק את הקשר מלמעלה ונותן מתיחה. למטה עכשיו. 6. 7. 8. 9. 10. 15 פעם. 11. 12. 13. 14. עכשיו שמגיעים לקשר האחרון, בעצם עושים את הנעילה של הקשירה. זה משהו שלמדתי די לאחרונה. הנעילה הזאת פשוט עוזרת לי ומונעת התפוצצויות וקריאות בעת המתיחה של הקשר. אז מה שאני עושה, זה לוקח את החוט בד עוד פעם ואת ההפרש, מה שנשאר מהשוק לידר, השארית, לוקח, מחזיק ככה, לוקח את החוט שנשאר מהחוט בד של הקשירה, עושה בעצם מלמעלה כמו שעשינו עד עכשיו, אבל הסגירה היא אחרת. אני מכניס אותו 5 פעמים בתוך עצמו, על שם, שימו לב, את הרווח על לבפנים, ובמקום למשוך, אני רגע ממשיך להכניס 5 פעמים. אז עשיתי 1, 2, 3, 4 ו5. וזה נראה ככה. מגיעים למצב כזה, ומה שנשאר לנו זה רק לנעול את הקשר. אני מושך בעצם את הקצה שנשאר, מותח אותו ככה. שימו לב, מותח, מותח, מותח. לפעמים אני מושך אחורה בשביל שהחוט יהיה מסודר, ככה. מותח, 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 מותח. ועם מתיחה חזקה, סוגר אותו. בדרך כלל אני אעשה עם זה עם השיניים, אבל פה בשביל להראות לכם אני אעשה זה בלי השיניים. קשר נראה ככה, ומה שנשאר לנו זה רק להרטיב את הקשר.
הרטבתי קצת את הקשר שבעצם החוט שוק לידר יתאחד עם החוט בד, אתם תראו. ומה שנותר לנו זה לתת מתיחה. לשם המתיחה, מה שאני עושה, אני מגלגל פעמיים בכל צד של היד, שיהיה לי כזה הפרש בין המתיחה ליד. אותו דבר בחוט בד, 2 גלגולים על היד, 1, 2, ואז אני מגיע למצב כזה. זה המרחק בין הקשירה עצמה ליד שלי, ונותן מתיחה. נותן מתיחה חזקה, החוט ננעל, החוט בד והחוט ניילון מתאחד לחוט אחד, ותראו זה קשירה חזקה, לא משנה כמה אני אמתח אותה, בכל הכוח מחזיק מעמד. עכשיו, מה שנותר לנו זה להוציא את הקצוות. מה שעושים בשביל להוציא את הקצוות זה אני חותך את החוט ניילון, משאיר שארית קטנה, אני כבר אראה לכם מה אני עושה איתה. חותך את מה שנשאר מהחוט בד. שימו לב לא לחתוך את החוט בד המוביל, אלא רק את השארית, גם קרוב לקשירה, ומה שנשאר זה כזה דבר. מה שאני בדרך כלל עושה, אני שורף את הקצוות, אני כבר אראה לכם. אז מה שנותר לנו בעצם זה לשרוף את הקצוות. אני מרטיב את החוט בד ואת השוק לידר בקצה, ושלא יישרף, מחזיק אותו בצורה כזאת, שורף בקטנה את החוט בד, נהיה ככה, שורף מרחוק לאט לאט את השוק לידר שמתקרב, ומצמיד את השוק לידר, סוגר אותו. מה שזה יוצר בעצם, שימו לב, אתם רואים פה את הסגירה, זה סוגר את החוט בד, ואז גם אם יש משיכה אז הוא נתקע בה, ויוצא לנו קשר מושלם. מקווה שעזרתי, זה הקשר לדעתי FG, הקשר הכי טוב לקשור חוט בד לחוט ניילון או לשוק לידר. מאוד מוצלח, מאוד חזק, לא צריך שום דבר אחר.